כולם, אני במסיבת ברכה של חבר שלי, הנה אנחנו עכשיו בווילה שלו, כי בקיצור, לא, סוג של וודקה. למה לא? לא. בקיצור, די, יש לי גם ערוץ תפקוד מה אתם רוצים. מה אתה רוצה? אתה רוצה שיגעו אותך? כן. היי. די. תעלו די. הנה, אתה מרגיש לנו. אם אנחנו נגיע ל100 רשומים היום, אין סיכוי. עוד כמה ימים? לא, אם אנחנו היום מגיעים ל40 מנויים שאני ב38, אז לא יודע מה, סתם. אז אני... אתה חושף פנים. לא רק שאמא שלי אמר שאני. הם כבר יודעים את זה. אז מה אני אעשה? אתה מביא לאחד הרשומים שלך 20 שקל. אבל אני אדאג שלאחד הרשומים פה יהיה 50 שקל. שיכתבו בתגובות. 50 שקל יהיה פה. לא, אם אנחנו מגיעים ל40 מנויים על הסרטון הזה עד מחר, אז אני מצלם סרטון בגינה של הבית שלי. ביי.